אלפי גירויים מסבבים אותנו יום יום, גם בבית וגם בחוץ. האם ידעת שלכל הגירויים הללו ישנה השפעה אדירה על גופנו ואפילו על בריאותנו? החלטנו לצאת למסע, לחקור כיצד אנשי מקצוע הקשורים לתרבות רואים את העבודה שלהם. האם הם חושבים על הצופה מבחינת בניית ויזואליה, על מצב רוחנו ועל בריאותנו? והאם בכלל לצופה יש זכויות לסביבה שבנויה נכון בהתאמה לעין אנושית? עינת, את מומחית בנושא השפה הקולנועית, והאם את חושבת שזה משפיע על הצופים, כאילו באופן שהסרט צולם? העידן הפוסט-מודרני שאנחנו חיות בתוכו, שיש בו כל כך הרבה גירויים, וכל העניין הפוסט-מודרני זה שהכל הולך, אז יש לנו חוויה רגשית שאו שהיא באה מהעולם של התת-מודע, או שהיא באה מהתניה חברתית שהיא אלפי שנים, או אולי תרבותית של 100 שנים האחרונות, אולי של 20 השנים האחרונות. מה גורם לנו למה? אבל אין ספק שזה משפיע. מסתבר שכל מה שאנחנו רואים עובר עיבוד במוחנו וגורם לתגובה פיזית כלשהי. קודם כל יש הבדל מהותי בין, קולנוע, טלוויזיה ותיאטרון. ההבדל הוא כזה, בתיאטרון אתה לא שולט במה שהצופה רואה, אתה שולט בכללי, זאת אומרת בעיצוב הבימתי. יש המון המון שקר בטלוויזיה ובקולנוע, מה שאתה לא יכול לייצר כל כך בתיאטרון. יש המון אופציות ויזואליות קולנועיות שאין אותן בתיאטרון, אבל בכללי, בגדול, אתה כן חייב לייצר עולם. זה לגמרי משפיע על הרגש של הצופה, כאילו, החל מאיזה תאורה יש על השחקן ואיזה צבעים הוא לובש, והאם הפריים פתוח או סגור, התנועת מצלמה זזה או סטטית, אני זזה עם הדמות, לא זזה עם הדמות, הקצב עריכה, הכל משפיע על הרגש, זה בסוף מדובר ב-100% רגש בעיניי. תראי, אני חושבת שכל דבר בחיים משפיע עלינו. אם אני קמה בבוקר ואני הולכת דרך הפארק והוא ירוק, סביר להניח שזה ישפיע עליי אחרת מאשר יום שיש בו שלג או מעונן, או אם אני יוצאת ואני צריכה לעבור דרך סמטה שזה קירות בטון. אני לא אומרת מה יותר טוב. אני רק אומרת שיש השפעה על כל מה שאנחנו רואות סביבנו. יש השפעה נפשית, רגשית, זה כמובן העולם הרגשי שלנו תלוי במיליון מרכיבים. טבע גורם להגבהה של תחושת רוגע, נינוחות ושלווה. למה? כי מערכת מוח עין נמנתה לפני מיליוני שנים ובסביבה טבעית. לכן יש התאמה 100% של עין אנושית לנוף טבעי. הנוף העירוני לעומת זאת נמנע לפני מאות שנים. גופנו לא הספיקו להתאים את עצמם לצפיפות ולגיאומטריה המורכבת של נוף העירוני. אנחנו מתכננים ערים, בטח שאנחנו חושבים על כל מה שמשפיע על החיים שלנו. אדריכלים מתכננים כל החיים. איפה אנחנו הולכים, איפה אנחנו ישנים, איפה אנחנו אוכלים. אז זה הכל, הכל מתכנן אדריכל מראש. אז אדריכל כמו דמיורג.